זה שני גול אחד. תודה בציבור פעם הזה. מה? פורמיה. שכח. אמן. אמן. La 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 la.
יקרים. אוקיי. בואו נלמד. אוקיי, בעזרת השם היום בערב, אנחנו פוגשים היום עוד חצר חסידות שעוד לא למד ממנה. אנחנו בעזרת השם הערב נכנסים לעולם של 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 התפארת שלמה. תפארת שלמה זה רדומס, כמי שמכיר. רדומס, מאוד מאוד מיוחד. הכהן, רב שלמה, אני מאוד מחובר אליו. הוא גם היה כהן, קראו לו שלמה, ולספר שלו קוראים תפארת שלמה. הבחורה שלי זה תפארת, אז אני מאוד מחובר לספר הזה. אוקיי, מתי הוא היה? רב שלמה מרדומסק. רב שלמה מרדומסק היה תלמיד של אחד מהתלמידים של עיד הקודש מפשיסחה, שזה אומר אמצע המאה ה-19. בערך אמצע המאה ה-19, רדומס, ימח שמם, שחטו כל כך הרבה מהם. המון המון רדומסקר חסידים כבר לא איתנו, שחטו. סליחה? אין רדומס כזה? אני לא יודע, אבל אני יודע ששחטו המון המון המון. אז אנחנו... תנק יו, שכח. הוא נולד ב-1801. סליחה? הוא נולד ב-1801. כן, בדיוק. אז הוא בעצם, כן, הוא נפטר באמצע המאה ה-19, נכון? שכח, הרב גוגל. או שזה, לא, סליחה, קו זכות. ידע. לא, זה קו סמני, אמר רב גוגל. אני בטוח שזה היה פשוט פה, פשוט... אז הוא פותח את הלב פעם אחת, אז תראו, פרשת צו זה פרשה לא פשוטה, זה אחד מהפרשיות שבאמת צריכים לחפור כדי למצוא משהו שלפי איך שאנחנו לומדים באמת לצלול לעומק של הפרשה הזאת. אבל ראיתי תורה אצל הרב שלמה מרדומסק שאני רוצה לדון בה, אבל קודם זה רק פשוט תפילות עמוקות. תראו, ברוך אתה אדינו אלינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. היום אין לנו בעצם מישהו שרוב עם ישראל אומר שכאשר הם מדברים דבר השם, אני יודע שהוא חושב עליי. אני יודע שמי שמדבר דבר השם באמת חושב עליי, שאני נמצא גם במחשבות שלו. אנחנו רואים את... אנחנו כבר מדברים על זה המון המון זמן, שהיתמות של הדור שלנו מבחינה מנהיגותית, אולי לא... היא ממש כאילו לא הייתה כזו הרגשה של יתמות מנהיגותית. אבל מנהיגותית, ברוך השם, רואים אצל הצעירים של היום, ודאי שיש לנו דור, הדור החדש, הדור של הגבורה, כן, המנהיגים האמיתיים. אבל פעם היה לנו אחד שכולם ידעו שכשהוא מדבר משהו, כשהוא אומר משהו, הוא חושב עליי. פשוט מאוד, הוא חושב עליי. ובעיקר, כשמדובר במישהו שמנסה להעביר את דבר השם, ללמד דברי תורה, זה כל כך, כל כך, כל כך חסר אצלנו. זה דבר ש... אנחנו אפילו לא מודעים לכך שאנחנו כל כך משתוקקים וכוספים לזה, להרגיש שכשמישהו מדבר דברי תורה, מלמד דברי תורה, הוא באמת חושב עליי ועליך ועלייך, הוא באמת חושב עלינו. אבל פעם זה היה ככה. כמובן, אצל משה רבינו זה היה ככה. עכשיו, מה שמדהים זה שאפשר להגיד מי הכוכב של ספר שמות, אפשר להגיד בקלות משה רבינו, מי הכוכב של ספר במדבר, כמובן משה רבינו, וכמובן גם ספר דברים, הכל משה רבינו. ולמרות שאנחנו קוראים לספר ויקרא תורת כהנים, זה הכל משה רבינו, כמו שהתחלנו ללמוד שבוע שעבר זה היה, כשעשינו את זה, בדי, ויקרא. כשעשינו ממש יצר את הויקרא, ויקר א' זהירה, כמובן שבוע שעבר. בדיוק, כשאני חשבתי על התורה הזאת כל השבוע, זה הופיע, וגם אני חושב שהזכרת את זה גם בפורים. אם אני לא... אם לצערי אני זוכר קצת, כן. לצערי אני זוכר. זה לא, אמרתי מקודם, זה לא היה אותו פורים. אבל אין מה לעשות, זה המציאות, שזה היה המציאות של היום. אז אני רוצה ללמוד איתכם משהו כל כך מחזק, מחמם את הלב, של רב שלמה מרדומסק על פרשת צו, להראות לנו כמה שמשה רבינו הוא עדיין הכוכב של ספר ויקרא. ממש הכוכב. צריכים ללמוד כמה פסוקים בפנים, מפרק ח', הפסוקים הראשונים, בין הפסוקים הראשונים בפרק ח', כדי להבין את התורה. יש מספיק לכולם שם? כן? יופי. כדי שנוכל להבין את זה לעומק, בואו תראו משהו. אחרי שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו,
מצווה אותו, קח את הארון ותלביש אותו ואת בניו עם מה שצריך, ואומר לו עוד כמה דברים. אז פה יש את הפסוקים הבאים. אני חושב, בצליחה שלא ציטטתי פה, נדמה לי זה פרק ח' פסוקים ג' ד' וה', אני חושב. זה, אני תמיד דואג לזה, אבל הפעם אני באמת רוצה שנראה את זה גם בפנים. כשנלמד שני מיקרא, זה בעלייה של יום חמישי נראה לי. אוקיי. ואת כל העדה הקהל אל פתח אוהל מועד. כן? הדיוק פה, צריכים לדייק פה. ואת כל העדה הקהל אל פתח אוהל מועד. ויעש משה כאשר ציווה השם אותו ותקהל העדה. ויאמר משה אל העדה, זה הדבר אשר ציווה השם לעשות. יפה. פסוקים די, אין פה משהו שאני קופץ החוצה, אבל פסוקים די מובנים. כמו שרבינו עושה את מה שקדוש ברוך הוא אומר לו לעשות. אבל רש"י בא לפה ואומר לנו משהו מאוד מעניין. ככה פותח הרדומסקי את הדבר תורה שלו. ופירוש רש"י, זה הדבר, מה זאת אומרת זה הדבר? דברים שתראו שאני עושה לפניכם, ציווני הקדוש ברוך הוא לעשות. ואל תאמרו לכבודי אני עושה. ואחרי זה רש"י ממשיך פה, פשוט זה לא פה, וגם לא לכבוד אחי. אוקיי? עכשיו, מה משה רבינו כבר מריח פה לפי הרש"י הזה? איזה פרשה בתורה הוא כבר מריח? אה? פשוט. קורח. בפרשת קורח, כן? מדוע תתנסעו? ומה משה רבינו אחרי זה אומר? לא חמור אחד מהם נסעתי, נכון? זאת אומרת, משה רבינו מבין שלעין אנוש, to the human eye, קשה מאוד להבין איך בן אדם שעושה את מה שהוא עושה, אמור להתקבל על פני כולם. עכשיו, זה גם מזכיר לי קצת את פורים. למה? בגלל המילים האחרונות של מגילת אסתר. רוב. ורצוי לרוב אחד. אני מרגיש שזה הוורט הכי חשוב לכל מי שנכנס לאיזושהי מקום מנהיגותי, כן? שאפילו מרדכי היהודי היו לו מסנגדים. צריכים לזכור את זה. רצוי לרוב אחד. עכשיו, אצל משה רבינו זה הרבה יותר מסובך. כי אם אצל משה רבינו יש מסנגדים, אז יש בעיה בעצם הנחלת המסורה בעם ישראל. בעצם הנחלת המסורה. כי פה הוא מעביר דברים פעם הראשונה. זאת אומרת, הוא מנגיש לכולם את היסוד של כל היסודות. ואם יש טיעונים ומחלוקות על היסודות כבר מההתחלה, פה יש כבר בעיה. אז הוא מאוד רגיש לזה לפי רש"י. שהוא צריך להגיד לכולם, זה הדבר, חבר'ה, באמת, זה הדבר. אני רק עושה את מה שאמרו לי, בשום דבר אחר. אין לי פה שום נגיעה עצמית. Okay? דרך אגב, האם ראינו עד כה בתורה שמישהו באמת, איך אומרים את זה? שמישהו כבר מתחיל להרים את הראש ולחשוש, ולא לחשוש, אבל לשאול בכבוד של משה רבינו, האם מגיע לו או לא? האם רואים את זה עד כה בתורה? רואים את זה יותר מאוחר. אלה שאמרו לו, מה פתאום אתה רוצה אולי להראות אותנו פה שהרק את המילה? זה סוג של, אבל זה היה לפני הסנה. זה היה לפני הסנה, זה היה לפני המפגש. לפני המעמדות שלו, זה לפני. אלדד ומידד זה הרבה יותר, זה לא פה. אנחנו עוד לא רואים את זה, אבל בעצם משה רבינו, לפי הרש"י הזה, אומר לנו משהו מאוד חשוב. אתם רואים שאני כבר לא כאילו קשור לכל הסוגיה הזאת של כהנים, ואתם רואים אותי פה, נמצא במרכז. איך זה יכול להיות? איך הוא מסתדר? זה הדבר אשר ציווה השם לה. עוד פעם, דברים שתראו שאני עושה, ציווני הקדוש ברוך הוא לעשות. אל תאמרו לכבודי אני עושה. ואחרי זה הרש"י אומר, אני חושב, הלשון זה אל תאמרו לכבוד אחי אני עושה. כי מה בן אדם מן המניין יכול לבוא ולשאול את משה רבינו? מה הקשר אליך? עזוב אותנו. תן מישהו אחר פה שיתחיל לנהל את העדה, לפחות בסוגיה הזאת של קורבנות. תן מישהו אחר. למה אתה מתעקש, כן, להיות פה במרכז? ומשה רבינו אומר, לא, לא, לא. זה הדבר, אני לא מתעקש בכלל. ממש לא. להפך, אני לא נכנסתי בכלל לאוהל מועד עד שקראו לי. עד שקראו לי בכלל לא חשבתי להיכנס לפה. אוקיי. על פי הרש"י הזה, הרדומסקי הולך לקחת לנו פה למקום מאוד עמוק. הנה יש להבין מה הראה להם משה רבינו במעשה הזה,
שכן ציווהו הקדוש ברוך הוא לעשות. שמה גם זה עושה מליבו ולכבודו וכדומה. מה היה כל כך מיוחד פה, דווקא פה, שמשה רבינו אומר את זה? מה השתנה, מה השתנה פה, באמצע הפרשה שלנו, שדווקא פה הוא לא אומר את זה? מנדי, את יכולה לקרוא את, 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 את הפסוק ג' או ב'? ב' או ג'? ואת כל העידה? לפני זה? הפסוק לפני זה. וידבר השם למשה לאמור, אוקיי. קח את אהרון ואת בניו איתו ואת הבגדים ואת שמן המשחה ואת פר החטאת ואת שני האלים ואת סל המצות. מעניין. אחרי זה אומר, ואת כל העדה? כן. אוקיי, אוקיי. יש פה משהו יוצא דופן? שמתם לב משהו יוצא דופן בינתיים? בציוויים? חוץ מזה, למה אהרון ובניו לא יכלו לעשות את זה בעצמם? טוב, זה רש"י עונה לנו, נכון? כי כאשר ציווה השם, אין מה לעשות. זה דבר אשר ציווה השם. השם רצה שאני אעשה את זה, שזה יהיה דרכי. טוב, בוא נראה. רודומסק אומר, מה בעצם הוא אומר להם? מה משה רבינו אומר להם? מה אומר לנו? ממה שמע, ואת כל העדה, לא? ואת כל העדה הקל אל פתח אוהל מועד. יש לך פה למעלה, בסוג הראשון. ואת כל העדה הקל אל אוהל מועד. אוקיי. אולם כבר נתבאר עניין מעלת משה רבינו עליו השלום, שהוא היה כולל הדעת מ-60 ריבו נשמות בני ישראל. זה כלל מאוד חשוב בחסידות, שמביאים את זה כל הזמן, כל הזמן. מה זאת אומרת שהוא היה כולל הדעת מ-60 ריבו נשמות בני ישראל? משה רבינו הוא הדעת, נכון? הוא כולל את כל הדעת, זאת אומרת, הוא, אפשר להבין את זה בכמה מובנים. מה זאת אומרת שמישהו כולל את הדעת של, מישהו, של מישהו אחר? אז כמו שאמרנו מקודם, בפשט של המושג הזה, משה רבינו שם לב לזה. וכשהוא חושב עליהם, הם גם מתחילים לחשוב על זה גם כן, לפי הסוד. אוקיי? זה נקודה מאוד חשובה. כשמשה רבינו מתחיל לחשוב על משהו, על קדושה, או על, כמו שהוא יראה לנו עוד מעט, אז פתאום משהו נדלק אצל כל אחד ואחד גם כן. מה שהם מרגישים שהוא חושב עליהם? לא רק מה ש... בדיוק, לא רק שהם מתחילים לחשוב, וואו, הוא גם חושב עליי, הם גם מתחילים לחשוב על הדבר שמשה רבינו חושב. אם משה רבינו פה נצטווה לקחת מה? תזכיר לי עוד פעם? מצטער? הבגדים, שמן המשחה, פר החטאת, שני אלים, וסל המצות. אז לפי זה, אם הוא כולל את הדעת, זאת אומרת, הנקודה הזאת שאנחנו קוראים לזה אצלנו, לפי הזרוע הקדוש, ניצוץ של משה רבינו אצל כל אחד ואחד מאיתנו, הניצוץ הזה אצלי הודלק, ואני גם כן התחלתי לחשוב על אותם הדברים שמשה רבינו התחיל לחשוב עליהם. כמובן, אני לא עושה אותם כמו שמשה רבינו עושה אותם, אבל משהו נדלק אצלי. זה אחד מהתובנות הכי עמוקות של המושג הזה, שהוא כולל הדעת. לא רק שהוא חושב על כולם, הוא גם, איך אומרים בלשון הפעיל, כשהוא מפעיל מישהו לחשוב, הוא גם... אקטיבייט. כן, אבל איך אומרים את זה בעברית, שהוא גורם, כשאתה גורם למישהו Activate. לחשוב. החשמל עובר. כן, לא, אבל אין איזה מילה כזאת יפה מחשב, לא? לא יודע אם יש מילה כזאת. English, it's like a... מעורר מחשבה, חיפשתי מילה אחת, אבל... המשל של החשמל זה נכון, אם זה... לגמרי. It's a grid, it's all connected. נכון, נכון. גורם לחשוב, איך אומרים את זה במילה אחת, אני לא יודע. הוא ממחשב? לא, זה סתם, אנחנו משתגעים עכשיו. They're in telepathic communication. בדיוק, טלפתיה. עכשיו תראו איך הוא עושה את זה. וכמו שכתוב, ויצאו כל עדת בני ישראל מלפני משה, עדת הוא אותיות דעת. זה מובן גם כן בנתיבות שלום, יש לו מאמר גדול הזה, פרשת ויקל, ויקל משה את כל עדת בני ישראל, הוא היה הדעת של כל בני ישראל. כל עולם המחשבות של... בדיוק, על זה הוא בונה את זה, נכון. בגלל זה הוא היה יכול להקל אותם. אז בואי נשאיר את זה. לא, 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 זה בסדר, אבל לא בדיוק כמו שאנחנו חושבים. ולכך, כאשר התחיל משה רבינו עליו השלום לעשות איזה מצווה מפי השם יתברך ברוך הוא, הנה בדעתו נתעורר עמו גם כן הדעת של כל ישראל. זאת אומרת, או שכמו שאמרנו, שכולם התחילו גם כן לחשוב על אותם המצוות, או אם הוא מייצג את הדעת של כלל ישראל, אז הדעת הכללי הזה של עם ישראל מתחיל גם כן להתעורר.
זה קצת יותר מיסטי, איך הדת כולו מתחיל להתעורר, אבל לפי זה ככה הוא אומר, שבאמת זה ככה, משהו מתעורר אצלו, משהו מתעורר בכל הדת. ואנחנו אומרים את זה כמעט כל שבוע, באחד מהשיעורים. מתי פעם אחרונה הרגשתם שיש איזה צדיק, שיש איזה מנהיג, שכאשר הוא מתחיל לחשוב ממש על עם ישראל, אז עם ישראל באמת מרגישים את ההתעוררות הזאת של הבר דעת הזה. אני לא יודע. מתי הפעם האחרונה? משתי אפשרויות. יש יכולת שאותו בן אדם, אותו צדיק, מעורר, יש לו יכולת לעורר, או שעצם העובדה שהוא שם, משהו באוויר. נכון. אז אני חושב על איזה משהו להביא לגמרי. כן. על איזה קונצרט רוק כזה, שמרגישים את הזרימה של המוזיקה בתוך כל הגוף. אבל אתה צריך להיות, היית צריך להיות שם בקונצרט כדי להרגיש את זה. כן. פה הוא אומר, פה זה לאו דווקא ככה. למה? הוא מדבר בפני הקהל. הוא גורם לקהל לבוא ולהתקהל, אבל עוד לפני שהם מתקהלים, כאן הכוונה, שעוד לפני שהם מתקהלים, הם כבר יש אצלם איזה תזוזה. עוד לפני, ההתעוררות הזאת גורמת להתקהלות. עוד לפני. שהם גם מתחילים לקלוט את המצווה, אז מה הוא צריך להוכיח להם שהשם אמר? סליחה? הרב אמר ש... כמו שהוא מקבל את חושב על המצווה שהשם אמר לו, כן. אז גם בני ישראל קולטים את זה שהשם ציווה אותו, אז מה הוא צריך להגיד להם פה? השם ציווה אותו. שאלה טובה. שאלה טובה. בוא נראה אם הוא יענה על זה, אני חושב שכן. זה בדיוק הפוך, אני חושב אולי. מה? כשמשה רבנו חושב, לא כתוב, לפי מה שאני רואה, לא כתוב שהקדוש ברוך הוא, מקבלים את התזדורת של הקדוש ברוך הוא. משה חושב, אז גם אתה חושב. אבל... דווקא הפוך. זה לא נכון. לא, כשמשה חושב, כשמשה מפעיל כאילו את הדעת שלו, כל הבית של כל המשרים מתעורר. אבל אין לך כאילו את החיבור לקדוש ברוך הוא. לא מרגיש שהקדוש... נכון. אתה חושב... רגע, אז איפה יש חסימה? איפה יש מה? איפה יש בו זה חסימה? אצל הקולט. בדיוק. יכול להיווצר מצב, כן. יכול להיווצר מצב שראה, הוא חושב עליי. זה רק משה רבנו. והוא אומר, לא, לא, לא. זה אני רק צינור. לכן לענות על השאלה שלך, כן, אפשר להגיד, זה הדבר שהוא ציווה השם, כדי ש... אל תתבלבלו, חבר'ה, אני יודע שאתם מרגישים משהו, ואתם מייחסים את זה אליי, אבל צריכים תמיד לחזור אפילו יותר, יותר, יותר אחורה. אני רק צינור. אני רק צינור, אני רק צינור. בואו נחזור פנימה. אוקיי, ולכן, עוד פעם, ולכן, כאשר התחיל משה רבינו עליו השלום לעשות איזה מצווה מפי השם יתברך ברוך הוא, הנה בדעתו נתעורר עמו גם כן הדעת של כל ישראל. וכן כאשר היה אומר ולומד בדברי תורה, התעוררו עמו בהתקשרות כל ישראל ברצונם לקיום המצוות וללמוד דברי התורה הזאת שעשה הוא. מה הוא אומר פה? כמעט בול מה שאנחנו כבר הקדמנו. מה היה קורה כשמשה, זה עצום, מה היה קורה כשמשה רבינו היה מתחיל ללמד דבר תורה, למה זה גרם? בקונצרט, מה זה גורם לי לעשות כשאני שומע מוזיקה מפי מישהו? אני הייתי לפני חודשיים עם אשתי, שורה האחרונה בתיאטרון ירושלים, בכרטיסים, שני הכרטיסים האחרונים של אביתר בניי, אוקיי? מה זה גרם לי לעשות אחרי שהוא, והוא לקח את כולנו שבי. סליחה על ההשתמשים במילים האלו, אבל בעצם הוא שבר את ליבנו. היינו כולנו באולם הזה, היינו 1,000 איש, אני חושב שאני ואתה פעם הופענו באותו אולם. אתה זוכר? בדיומה? לא, בתיאטרון ירושלים. אבל מה זה גרם לי לעשות? לא, במחילה מכבודו, אני מאוד אוהב אותו, אבל זה לא גרם לי כאילו להתחיל, לא יודע, לחזור הביתה, להגיד תיקון הכללי, או להתחיל ללמוד גיטרה, או להתחיל ללמוד את השירים שלו, כי אני כבר מכיר את השירים שלו, אבל אפילו אם לא, לא אני חושב שזה היה גורם לי לעצל. אצל משה רבינו, כשהוא מלמד דבר תורה, לפי זה, מה זה גורם לי לרצות לעשות? לקיים את מה שהוא מלמד. לעשות את מה שהוא אומר. אבל לא בתורת תעשו את מה שאני אומר. הצורה שהוא דיבר על המצווה גרמה לי לרצות לעשותה. תראו, יש שני דברים, שני דרכים
עקרוניות בסיסיות שממחישים את כל המושג הזה של איך אני באמת מעביר את התורה למישהו. אני יכול להגיד לאנשים, יכול לדבר על השבת. אני יכול ללכת לשיינקין, אני יכול ללכת לידי מה, כל מיני אזורים ולדבר על קדושת השבת. ולא לגרום לאף אחד לרצות לשמור שבת. וכן אני יכול לדבר גם כן על קדושת השבת בצורה שכאשר אנשים שומעים על השבת ממני, פשוט בא להם לקיים את זה. זה היה בגלל איך שמשה דיבר איתם, או זה מדבר על הביטחון של בני ישראל שהם הכירו? אנחנו נראה את זה, שהם הכירו, נכון, שהם בטחו בו והכירו שזה דבר השם. אז אנחנו נראה איך באמת משה רבינו הצליח לגרום למצב שכאשר הוא היה מדבר דברי תורה, עם ישראל רצה לקיים את מה שהוא אמר. איך? איך בן אדם, כי הרי זה השאיפה שלנו, שלח לנו מנהיג אמיתי. יש תפילה עמוקה מרבי נתן מברסלב, מבוסס על ליקוטי מוהר"ן. אני באמת, לצערי, אני חושב שזה דבר שרובנו התייאשנו ממנו בכלל. אנחנו כבר פשוט הולכים ישר, אין גאולה וזהו, אנחנו לא... אתם יודעים, יש באמת, יש חסידים שאני יודע שהם מתפללים כל יום, כל יום. שלח לנו מנהיג אמיתי, שבאמת מפיו עם ישראל פשוט יתבשם, אבל בצורה כל כך חודרנית כזאת, שלא תהיה לנו ברירה, אלא לרצות לקיים את כל הדברים שהצדיק אומר. לפי התחילת הקטע הזה, כן. כתוב משה רבינו לעשות איזה מצווה מפני השם ברק שלו, כן? כן. כאילו, עצם הדבר שעשה את המצווה, חדה פנימה. נכון. וכן בסוף, כאילו הוא דיבר עליהם. נכון. חלק הראשון אפילו לא דיבר עליהם. נכון, נכון. הוא עשה והם הרגישו. בחלק השני, הוא דיבר, הם שמעו וזה. נכון. אז השלב... אני חושב שזה זה, זה פשוט חצי, חצי ראשון, חצי כן, שני. כאילו זה שני רמות. תראו, לא, זה יפה מאוד. החלק הראשון, הוא לא מדבר בכלל אל העם, הוא מדבר על דברי תורה. לא, יש, הוא עושה. הוא עושה. והוא כולל את כל הדת. כן. למה זה גורם לכולם לעשות? להרגיש. להרגיש, אבל מה הם עושים עם ההרגשה הזאת? לעשות. ניקלים. אחרי זה, כשניקלים... אז הוא כבר זה הולך לחצי השני, יפה מאוד. דיוק מצוין, מצוין. וזהו שכתוב, כי שם השם אקרא, הבו גודל לאלוקינו. איך אני אוהב את הפסוק הזה. איזה פסוק. אתם יודעים, רב שלמה קרא לי בחיים, היה מצטט מכתב שהרב קוק כתב לבן שלו, לרב צבי יהודה, בפסוק הזה. אני אמרתי את זה אולי 500 פעם פה. שהוא אמר לבן שלו, רב סיוד, אתה הולך להסתובב בעולם, אתה הולך לפגוש הרבה אנשים. תזכור משהו אחד. כי שם השם אקרא, הבו גודל אלוקינו. יש הרבה אנשים שהם קוראים בשם השם, והם מביאים קטנות לאלוקינו. Like a big God. אבל כן. יש הרבה אנשים שהם מדברים דברי תורה, כי שם השם אקרא, כביכול, אבל הם לא מביאים גדלות לאלוקינו. הם עושים הקדוש ברוך הוא כזה קטן. כזה... באנגלית אומרים שלו, כאילו רדוד. הוא אומר לבן שלו, צבי יהודה, כשאתה תדבר על הריבונו שלנו, הבו גודל אלוקינו, שזה יהיה אלוקים גדול, שכשישמעו ממך על הקדוש ברוך הוא, שזה יהיה משהו גדול מאוד. פה הוא אומר, וזהו שכתוב, כי שם השם אקרא, הבו גודל אלוקינו, הפירוש הוא, כאשר אני שם השם אקרא, אזי ממילא גם אתם הבו גודל אלוקינו. כי שם השם יקרא, מי זה יקרא? משה. אתם, הקהל, אתם, הבו גודל לאלוקינו. כי תמשכו ותעוררו על ידי לעשותה כמוני. אוקיי. זה פירוש נפלא. וזהו שכתוב כאן, ויעש משה כאשר ציווה השם, ופה באמת, אצלכם, החבר'ה הישראלים, חיכיתי שמישהו פה באמת כבר בתחילת השיעור, דווקא יקפוץ על המילה הזאת. מה המילה הזאת? ותיקהל. זה הסוד של כל התורה שאנחנו לומדים היום בערב. מה העניין פה ותיקהל? איזה, בדיוק. וזהו שכתוב כאן, ויעש משה כאשר ציווה השם, ותיקהל העדה. הוא לשון נפעל מעצמם. הבנתם?
כי כאשר עשה משה המצווה, כאשר ציווה השם, הנה על ידי כן, ממילא כולם היו נאספים אליו בהתקשרות הדעת עמו. כמו שפרש... בדיוק. זה בדיוק הרשי של הפרק. נכון, בדיוק. וכמו שפרש רשי זל, ויקל משה את כל הדעת בני ישראל, שהוא לשון הפעיל, שאינו אוסף אנשים בידיים. אלא הם נאספים על פי דיבורו, היינו הדיבור הקדוש בדברי תורה. איזה יופי, אה? כמו משה רבינו עליו השלום היה מעורר ומכניס הרצון ותשוקה בלב כל ישראל, כי בו היו פלולים כל הנשמות מבני ישראל ומכל הרצונות טובות של בני ישראל. ופה פשוט אומר פה איזה גימטריה מאוד חשובה פה. משה עם הכולל בגימטריה רצון. אתם מבינים את זה? לא. אוקיי. בגימטריה עם הכולל, מה זאת אומרת עם הכולל? לא, זה מילוי. זה מילוי. עם הכולל, זה עם, זאת אומרת, אתה עושה גימטריה, ואתה מוסיף גם כן את אחד למילה עצמה. הדסה הדסה, אז שם, אוקיי. אוקיי. משה עם הכולל בגימטריה רצון. והוא היה מובחר האנושי. Now, Toby, to get to your question, איך מגיעים להיות בן אדם שבאמת יכול להכיל בלי להכיל? אתם מבינים? זה השאלה. איך נהיים מנהיגים שגורמים לכולם להתקהל ממילא? ממילא. הוא היה מובחר האנושי שלא פגם בעץ הדעת טוב ורע, רק כולו טוב. מה זה? Open your hearts. Just open your hearts. סליחה. לא, פה גם צריכים טיפת חוכמה גם. רב דניאל, הבנת עכשיו? עם הכולל. אוקיי? משה, עם הכולל, גימטריה 346. גימטריה רצון. כמו שעכשיו הוא אמר פה משהו מאוד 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 מפגיז, פה הוא אומר מה, משה רבינו, הוא אומר, הוא היה מובחר אנושי, the most elected creation that ever existed, שלא פגם בעץ הדעת, טוב ורע, רק כולו טוב. כמו שנאמר, ותרא אותו כי טוב. בשמה, בפרשת שמות, כשבת פרעה מוצאת אותו, אתם יודעים כמה תורות עמוקות יש על בת פרעה, נכון? זאת אומרת, היא דמות כל כך מסתורית, ביתיה קראו לה, נכון? היא דמות כל כך מסתורית, יש דרשות חסידות על כל אות, על כל תו, על כל מילה שם, במילים שיוצאים מהפה שלה. אז כשהיא אומרת, כשכתוב פעם בתרא אותו כי טוב, היא ראתה, פה מדובר במשהו שאין בו שום נגיעה. היא מדברת על משהו שאין להם שום נגיעה בכלל ממשהו שקשור לעץ הדעת טוב ורע, רק טוב. וזה שכתוב, כי שם חלקת מחוקק ספון. חלק נשמתו של משה רבינו היה ספון. איך אומרים את זה באנגלית, המילה הזאת? כן. כן, כן. נסתר לגמרי. נסתר לגמרי. לא נהנה מעץ הדעת. הוא היה כל כך... זה נשמות שקשה לנו להסביר את זה במושגים שלנו. אבל אתם יודעים מה... כשאתה רוצה להחמיא למשהו, להחמיא למישהו, ואתה אומר לו, שמע, נראה לי, אתה לא טעמת מעץ הדעת טוב ורע, אתה רק מעץ החיים. זה כאילו המחמאה הכי גדולה שאפשר לתת למישהו, כן? מה זה עץ הדעת טוב ורע? אני בבלבלות, אני תמיד... אני פשוט... I operate from a different world. איך שאני חושב, איך שאני עובד, איך שאני מתעסק עם אנשים, זה תמיד חשבוינס. An elevated soul. כן, נשמה מעולם, עולם אחר לגמרי. כזה היה משה רבינו. עולם, נשמה מעולם אחר לגמרי. וזהו, ישמח משה במתנת חלקו, שירק טוב. לכן היה כולל הדעת שלהם, כמו שנאמר, לך והודיעם. עכשיו בואו נבין את זה קצת.
וזה למדנו לפני חודש בחבורה ביום שישי בבוקר. איזה מדרש פה? מה הכוונה לך והודיעם? על מה מדובר פה? אתם זוכרים? הקדוש ברוך הוא, על שבת. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, מתנה טובה יש לי בבית נזעי הוא שבת, שמע לך והודיעם. אז למדנו את זה לפני כמה שבועות, לך והודיעם, משה רבנו מגיע לכל אחד מאיתנו לפני שבת קודש, ואומר לנו, שבת is coming, שבת נכנסת, לך והודיעם. זה ישמח משה מתנת חלקו. החלק של משה רבנו עד היום, זה שהוא מודיע לכל אחד ואיתנו, יש לכם עכשיו 25 שעות, שאתם רק בעץ החיים. זה המתנה של משה רבנו. אבל אנחנו למדנו בשיעור הזה פה, שדעת, וזה הכי חשוב, כי זה מקשר את כל השיעור שלנו, כשרש"י מסביר לנו, מה, פעם ראשונה שהמילה הזאת, דעת, מופיעה בתורה, היא... והאדם ידע את חווה אשתו. מה הכוונה שם ידע את חווה אשתו? היה מחובר אליה, ידע אותה ביבליקלי, אינטימית. דעת, לא הכוונה רק שיש לך חוכמה. דעת זה שהחוכמה שיש לך מקשרת אותך ומחברת אותך למה שאתה יודע. משה רבינו היה שיא הדעת, הוא היה דעת הכולל, למה? כי משהו אצל משה רבינו גרם לך להתחבר לכל אוצר החוכמה שיש בך בפנים. יש הרבה אנשים שהם אנציקלופדיות, הם לא מחוברים למה שיש להם בפנים. הם יודעים את זה, הם לא קשורים לזה. זה בעצם ההבדל בינינו לבין אומות העולם. תראו, כמה שבן אדם, בוא נגיד ככה, אני לא יודע מי פה התמחה בכימיה. יש פה מישהו התמחה בכימיה? פסיכולוגיה? ביולוגיה? היסטוריה? נכסים? What? He's a marine biologist, actually. Yeah. נדלן? רגע, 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 שנייה, שנייה. רב דניאל, מה אתה? אתה בנדלן, לא? אתה עורך דין, אוקיי, בדין, סליחה. אני יודע מה, ההיסטוריה של מערכת המשפט, אוקיי? האם רב שלמה היה אומר ככה, איך יודעים מה ההבדל בין הדת של העם ישראל לדת של חוכמות העולם? האם פעם הרגשת אחרי שחרשת לפני הבר, אוקיי? חרשת, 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 למדת, למדת. ובסוף היום, להבדיל, אתה עובר על כל החומר, ואתה, וואו. קרה פעם? וברוך השם, כי אם כן, זה היה כבר סיפור מוזר. אוקיי. אצלנו אנחנו לומדים ממתי קוראים קריאת שמע, אנחנו בקושי מבינים משהו. אבל הטיפה שאני כן יודע, אני מחובר אליו, לכן אני מנשק אותו. אני מחובר אליו. זאת ההפעלה הזאת של הדעת של משה רבינו, לא רק שהוא ידע מה אתה חושב וגרם לך לחשוב על דברים, הוא חיבר אותך לדברים שאתה חושב עליהם. הוא חיבר אותך אליהם. זה כל העניין פה, אז למה, איך הגענו לזה? זה כבר המשך ממה שאנחנו, לאן שאנחנו הגענו, בחוברה בימי שישי בבוקר. לך והודיעם, זה הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, לך תודיע להם על השבת. לא, לא, לא. הקדוש ברוך הוא יכול לשלוח קרוז ככה, להגיד להם שבת is coming. לך והודיעם, לך תחבר אותם למושג הזה שהם כבר יודעים עליה, שנקראת שבת. אבל שהם יתחברו לזה, שהם ירגישו את זה, זה הדעת הכולל של כל עם ישראל. זה משה רבינו. לזאת, המשפט האחרון פה, בפסקה השלישית לפני האחרונה. לזאת כאשר עשה המצווה, הביא התעוררות הדעת ורצון הטוב בלב כל ישראל כנ"ל. וזהו שכתוב, ויעש משה, ותיקהל העדה. איזה מילה חזקה, ותיקהל העדה. איך עוד היה אפשר לכתוב את זה בתורה? חוץ מהמילה, זאת אומרת, במקום המילה ותיקהל. ויקהלו, ויקהל את העדה. לא, זה לא אותו דבר. אבל תראו, תחזרו למעלה לפסוקים. כי לא כתוב פה שהוא הקהיל את העדה. כתוב, ואת כל העדה הקהל, זה הציווי. ויעש משה כאשר ציווה השם אותו, ותיקהל העדה. זה קורה מעצמו. בדיוק, זה כל התורה הזאת פה. זה כל החידוש פה.
הוא לא עשה את זה, כמו שאנחנו, כמו שאנחנו היינו מבינים שהוא היה אמור לעשות את זה. ותיקהל, הוא התחיל, טוב, איך אני מקיב את עם ישראל? בדעת. ואם אני מתחיל לחשוב על דבר השם, על מה שהוא אמר לי לחשוב עליו, ולעשות אותו, וללמוד אותו, ולדרוש אותו, זה כבר קורה ממילא. זה כבר קורה ממילא. אני פשוט כל כך מתבייש בכמעט כל נבחרי הציבור שלנו, עם ישראל היום, שאין בהם, אני לא מוצא כמעט אצל אף אחד מהם, את הוותיקהל. זאת אומרת, שיוצא מהרוח של דבריהם ותיקהל. זה פשוט פורים כל השנה. ועוד איכשהו אנחנו מצליחים לאחז במשהו. זה לא יומן. מתי פעם האחרונה שמעתם מנבחר ציבור בכנסת את הרוח של ותיקהל? אני חושבתי שרב מדבר על הרבנים. נבחרי ציבור האלה, אני לא מדבר איתם בכלל. לא מצפה. אז אני אגיד לך את האמת. לא מצפה כלום. לא, היה אחד. היה אחד, באמת, אני חושב שהיה אחד כזה. לא, אני לא רוצה להיכנס לזה עכשיו, אבל... אנחנו בגנר. כן, אבל הוא נפטר לפני 30 ומשהו שנה. איזה מישהי מהליכוד שמדברת על... היא אחת, כן. בית הספרים. כן, כן. איך קוראים לה? איך קוראים לה, נו? זה היה... גלית דיסטל... עוד פעם שכח את השם השלישי הזה. כן, שזה שם קשוח כזה. אז הוא כנראה האחרון, כאילו, הוא כנראה באמת האחרון שחייל שוכב פצוע במלחמת יום הכיפורים, ונכנסים שני שלוחים להביא נרות שבת ליד מיטתו, משהו כזה, כל חייל ידע שהרבי חושב עליו. לא רק חייל, גם כל יהודי שבורח מיידישקייט, אבל יש לו איזו התעוררות באמצע הלילה, והוא מטייל ב... בערי האימאליאז, ומוצא שם שליח חב"ד, כן, הרבי חשב עליך. זה נכון. אתם יודעים שאצל חסידים, באמת הם מרגישים שהרבי שלהם תמיד חושב עליהם. כללות הדת. מלך המשיח, שבעזרת השם מתגלה בקרוב ממש כבר עכשיו, זה בדיוק מה שהוא מביא לעולם. אבל אלעד, האמת היא, אני כן חשבתי על העולם הרבני, פשוט... קשה לי להגיד את זה, אבל... זה באמת, לא, זה מדויק ביותר מה שאתה אומר. זה מדויק ביותר מה שאתה אומר. אבל זה הבעיה, דניאל. זה בדיוק הבעיה. בדיוק. הבעיה היא שבאמת אין ציפיות. זה המציאות וזאת הבעיה. זה המציאות וזאת גם הבעיה. אוי, וזה שמסיים, זה הדבר אשר ציווה השם לעשות. מה השם ציווה לעשות? להביא הכל אל בחינת העשייה. אתה מבין מה הוא אמר? זה הדבר אשר ציווה השם. מה השם ציווה את משה רבינו? לעשות. מה לעשות? שבסוף יעשו את המצוות. משה רבינו באמת עושה בדיוק את מה שהקדוש ברוך הוא אומר. זה הדבר אשר ציווה השם. מה הקדוש ברוך הוא דרש ממשה רבינו? שהוא יגרום לכך שאנשים יהיו באקט של עשייה. ומי עשה את זה יותר ממשה רבינו? אף אחד. בדיוק מה שמשה רבינו מביא לעולם הזה. איך שהוא מדבר על עם ישראל, איך שהוא חושב על עם ישראל, איך שהוא חושב על התורה והמצוות, מביא את עם ישראל לעשייה. ממילא. אבל אנחנו, זה כבר אחרי הקפה למרק הגיגית. יצאנו מכל הבלבול הכרונולוגי. זה, ויקרא, זה כבר אחרי הקפייה. ועכשיו, כמו שרבינו, מתחיל פה התורה שבעל פה של משה רבינו, כביכול. סליחה? נכון. עברנו, אני רק אומר, עברנו את ו' סיוון, ז' סיוון. אנחנו כבר במקום, בעולם אחר. אבל... חשבתי על עוד משהו, ואני פשוט, זה עוד לא ביררתי, סתם אני מצרב אתכם. אנחנו העלנו את המילה הזאת גם כן השבוע. ותיקהל העדה, ותיקהל, אה? נקהלו. אבל גם כן, אני חושב שיש גם את המילה הזאת ותיקהל במגילת אסתר. ו-
ותיקהל ותעמוד על נפשם. יכול להיות שיש את המשפט הזה? לא, ניקלו היהודים בעריהם, אנחנו יודעים. ותיקהל, ותיקהל, אני חושב את הפסוק, ותיקהל ותעמוד על נפשם, להיות עושים. לא, לא, לא. תתחול לבדוק שנייה. אבל אפילו אם לא, גם העניין הזה של ניקלו, גם אסתר, באמת, היא אותו הסוד של משה רבינו. זאת אומרת, אסתר באמת גרמה לכך שכל היהודים חשבו שיש מי... אה? רוב היהודים. לא, זה אצל מרדכי. אני עכשיו שומע על קדושת אנשים. אצל אסתר לא כתוב רוב, את המילה הזאת רוב. היא הייתה באמת... כן, היא הייתה הכל. אצלה המילה זה יותר כולם, נכון? אצל מרדכי זה רוב. אבל לא משנה, גם אם לא נמצא את המילה הזאת, כמובן כל הדיבור הזה של קהל, של ניקלו, אסתר הייתה מאוד מאוד מחוברת לסוד הזה של משה רבינו. מה לומדים מ... אז מה לומדים מתורה כזאת? כי אפשר לגשת לשולחן שבת, וואו, יש לי וורט, תראו את הפסוקים, ואת כל העדה, הקהל אל פתח אוהל מועד. זה הציווי. האם משה רבינו מקהיל את כל העדה? מה התשובה? לא, ניקלת לבד. איך? ניקלת לבד, על ידי משה. אז כן ולא, כן, זאת אומרת, הוא כן מקהיל אותם, אבל לא כמו שאתה חושב. בדיוק, בדיוק. אנחנו, כדי לגרום לאנשים לבוא להצטרף למשהו היום, צריכים פה... כמה כוחות, כמה הודעות. זה ודאי. ותראו, אתם באתם בקושי תשע על השולחן ובאתם ללמוד תורה. יא אללה. וואלה, אם רק היו פה נועה... גם משה, עם הצעות. מה זה? תקראו לי את הקטע השני מהסוף. איפה? וזה שמעשה וירח משה וכולי, ותקהל העדה. מזה הבנו שעשה בכוונה ראוי ולא בכבוד. אז עוד לא, הגענו לזה? לא, עוד לא הגענו לזה. וזהו שכתוב, ויעש משה ותיקהל העדה. שורה, פסקה לפני האחרונה. מזה הבינו שעשה בכוונה הראויה ולא לכבודו. זה עונה לנו על הרשי, זאת אומרת, השאלה על רשי, כן? איך הוא שאל על רשי, מה פתאום פה הוא צריך לעשות משהו? כאילו מפאת כבודו או חוסר כבודו. מזה הבינו שעשה בכוונה הראויה ולא לכבודו, כי היה בו כוח להיקהל העדה. וזה שמסיים זה הדבר אשר ציווה השם לעשות, להביא הכל אל בחינת העשייה. זאת אומרת, איך אני מבין את זה? איך הוא באמת עונה על השאלה הזאת של רשי? אתם הבנתם את זה? איך פה הוא עונה בסוף על השאלה של רשי? מזה הבינו שעשה בכוונה הראויה ולא לכבודו. הם הבינו, עם ישראל הבין, שאיך שמשה רבינו מדבר דברי תורה וחושב עליהם, זה היה להביא אותם לא לעשייה לכבודו, לא תביאו לי כלום, אלא מה זה גרם להם לעשות? לעשות לכבוד שמיים. לעשות לכבוד שמיים. הם הבינו את זה. הם ראו, הם שמו לב עד לאן הדיבור של משה רבינו מביא אותי לעשייה, שאני כבר, זה כל כך לא קשור אליו בסוף. זה רק למען שמו באהבה. זה לא כמה אני מכבד, ואני חושב שזה גם כן היה אחד מהפחדים של המסנגדים הראשונים. ואני מבין את זה. שהם באמת חששו שהחסיד הבינוני, לא, חבד לא הבינוני, אבל החסיד אני יודע מה, המצוי, יפה, הוא, יש סיכוי שהוא יתבלבל. באמת, משהו יתעורר אצלו, לגמרי, אבל הוא לא ייקח את זה עד הסוף, שזה באמת לכבוד שמיים, והוא ייתקע אצל הרבה, כן. ופה הוא אומר, התשובה של רב שלמה רדומסקה פה, הוא אומר, הם לא התבלבלו. ותמיד כשחסידים לומדים קטעים כאלו, מלמדים קטעים כאלו, זה באמת מוסר גדול לחסידות עצמה. יש הרבה דיבורים כאלו שמוצאים, שהרבה פה כאילו אומר לחבר'ה, אל תתבלבלו, בדיוק, אל תתבלבלו. אם ההתעוררות שלי הביאה אתכם להרבה שמחה ועונג ורצון להתקרב, אבל רק עד אליי ורק אצלי אתה מרגיש, טעיתם. זה לא. זה בדיוק מה שרשי מדגיש, שמשה רבינו אומר כבר מההתחלה,
לא, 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 לא. אל, זה, it's not about me. It's not about me. עכשיו, יש פה קטע בסוף, זה כבר ככה הרבה זמן, תסתכלו פנימה אתם רוצים. אבל אני מקווה מאוד שאנחנו נזכה, רציתי ללמוד את זה, כי אני רוצה שמשהו אצלנו יתעורר בתפילה לבקש מהקדוש ברוך הוא מנהיג, שכשאנחנו נשמע אותו, אנחנו נבין שהוא שומע אותנו, הוא רואה אותנו, הוא חושב עלינו, והוא מעורר אותנו, זה הדבר אשר ציווה השם לעשות. שהוא יעורר אותנו לעשייה. ושלא נתבלבל ושנקלוט כמו שהוא קולט, שהוא רק הצינור. אם יש לנו, כשיש לנו את זה, אז באמת יש לך כנוס. אז כבר יש את הכנוס. ובאמת, בזכות הרוח של אסתר המלכה, היא תביא אותנו, אתם יודעים מתי היה עצום תענית אסתר. אז אנחנו עדיין כאילו בחול המועד הזה של מפורים לפסח, מגאולה לגאולה, שעוד אפשר להתחבר לאור הזה, שהלך כנוס של אסתר המלכה, שהצום הזה היה בערב פסח, ושבעזרת השם, השם ירחם עלינו, וישלח לנו מהרה בן דוד, משיח צדקנו. אמן. שכוח.